התיאבון שלי זה חומרי גלם. במסעדה שלנו יש מיליוני סועדים. זה לא פשוט לקלוע לטעם של כולם. אני יכול לשבת שעות במטבח ולחשוב איזה טיבול יתאים לאיזה ירק. כמה חריף צריך להיות חריף, או מה יחמיא לחציל. שמע, תמיד יש מה לשפר, אבל כל עוד הולכים על חומרי גלם מעולים, אנחנו בדרך הנכונה. שטראוס, תבוא לאוכל טוב יותר.